קרן ברק, חברת הכנסת מהליכוד איתנו, כדי לדבר איתנו קצת על שלום בוקר טוב. בוקר טוב. לדבר איתנו מורן קצת על המצב של אנשים במפלגות בכלל, אבל בטח בגוש של נתניהו. ויש לנו גם הקלטה מעניינת שתלווה את הדיון הזה. כן, שזה בעצם תוצר של כל מה שסיפרת, הפריימריז בליכוד הלכו לעבר איזושהי שיטה שאין דרך אחרת להגיד, שיטה עקומה שאמורה הייתה לספק איזושהי הבטחת ייצוג לנשים, אבל בפועל מה עשתה? מלחמת חורמה של נשים בנשים שרצו להיבחר אחת על חשבון השנייה ופשוט דרדרו אחת את השנייה אחורה לרמה שחברות כנסת טובות ובולטות שהיו באמת מהפרלמנטריות הכי טובות בכנסת פשוט נפלטו הביתה, והדבר הזה נותן כרגע את אותותיו בספירה החוזרת במצודת זאב. הפערים שם הם מאוד מאוד קטנים, 300 קולות, לפעמים גם אפילו הרבה פחות, כמה עשרות בודדות, 20, 30, 40 קולות. ויש שם קרב, אבל העובדה היא שרק מפלגת הליכוד שטוענת לשלטון, המחנה הגדול ביותר בישראל, בעצם מביא איתו לשולחן רק שש נשים, ייצוג של שש זאת נשים. העובדה. זאת עובדה. אז צריך ננתח את העובדה הזו, כי יכול להיות שאתה יודע, צריך לבוא ולהגיד, שמה, נלחמו, אבל בפוליטיקה יש לפעמים על חודו של קול. מצד שני, אפשר גם להגיד שיכול להיות שהשיטה שעליה החליטו הייתה עקומה, ועכשיו רוצים לתקן אותה, יש עוד זמן לעשות את זה. אוקיי, יפה. אז בואי נצפה קודם בהקלטה המדוברת, ואז נדבר עם קרן ברק. הנה. נקית, נקית, לא נקית. את חייב למשהו? לא, לא חייב. אני מחובד לאף אחד. לא, אין את זה. אתי, אתי, אתי. די, תירגעו. רבק ורבק. ישנים פוגעים בי ומשמיצים אותי ומוציאים עליי דיבה. את המשמיצה הראשית. את המשמיצה הראשית. את חושבים שאת תמימה, חושבים שאת... חושבים שאת מקודמת, את הכי ערמומית. אבל את אמרת עכשיו שאני לא שווה כלום. לפני שאני את אמרת. אני אפס, אפס. כשאת אמרת. משפחת שטרים. לא נעים. קרן ברק, מה שהולך שם וכן, צריך להגיד שגם את, למרבה ה... אני אומר את זה בצער, כי את פרלמנטרית מצוינת, הידרדרת במורד הרשימה. נכון. מה את חושבת על המתח הזה שנוצר שם? קודם כל, אני חייבת להגיד, קטי שם מדברת מדם ליבה, הם יושבים במצודה ובעצם עושים ספירה חוזרת. השיטה, כמו שמורן אמרה קודם, דחקה החוצה, בעיקר אותי ואת חברת הכנסת קטי שטרית, שאין פה ספק, יום לפני הפריימרי, זה באותו שבוע פורסמה כתבה גדולה לפרלמנטרים היעילים במשכן, ואלה שעבדו הכי קשה בשנים האלה, וגם אני וגם קטי היינו בקבוצה הזאת. הרי אני מזכירה לכם, אנחנו עברנו שנים מאוד קשות. לא, רגע, אז מה קרה כאן? זאת אומרת... רק עוד מילה, רק בשביל שתבין, הקדנציה הייתה קדנציה גם יותר קצרה, אבל גם הייתה רצופה בארבע מערכות בחירות, זאת אומרת להתבלט פרלמנטרית, גם ככה זה היה קשה, במיוחד שלא היינו חברים עם הצבעה בוועדה, אלא רק באנו להוביל, ועדיין אני וקטי עשינו עבודה מאוד משמעותית. מה שקרה, וזה מורן אמרה לגבי השיטה, אני חייבת לומר, לא רוצה לקטור כתרים, אבל אני אמרתי את זה לפני כן, כשדנו בשיטה, ולצערי הרב, לא הצלחתי לשכנע, לא את חברות ולא את חבריי, אמרתי, אם אנחנו רוצים להגדיל את מספר הרשימה הארצית, כי זה מה שהרי, אנחנו הרבה יותר ח"כים מאז שקבעו את השיטה הזאת, כשקבעו את השיטה שברשימה הארצית יהיו עד 19, היינו 19 מנדטים. עכשיו אנחנו 30 מנדטים, היה צריך להגדיל את הרשימה הארצית ולהתחיל את המחוזות יותר מאוחר. אמרתי, בוא נגדיל את כל הרשימה. לא צריך שריונים לנשים, לא הבטחות ייצוג לנשים, כי זה יגרום לנו שוב פעם לחסל ולריב אחת את השנייה. אתם רוצים להגדיל? תגדילו, כולל, שימו, אתם רוצים להגדיל. אוקיי, זה לא קרה. 5, 6, 10, כמה שאתם רוצים, אבל תגדילו בלי הקטע הזה של נשים וגברים, כי זה מה שצריך להיות. אבל שנייה, חברת הכנסת ברק, יש פה סוגיה אחת שאני חייב בכל זאת להזכיר אותה. זאת אומרת, בספירה החוזרת מורן מדברת על פערים קטנים מאוד, פה 200 קול, שם 300 קול, שהם פערים לגיטימיים בקרב על מיקום. לצערי פספסת מה שאמרה לך בהתחלה. באופן בסיסי, הקולות של הנשים היה נמוך משמעותית משל הגברים. מדוע? כי כשאתה הלכת לשכנע
אנשים להצביע, הם אמרו, תן לנו שמות של גברים, אנשים במילא משוריינות. הם לא הבינו שיש חמישה מקומות, אנחנו היינו 8 אנשים, יש רק 5 מקומות אנשים, ואת בכלל מדברת על אם נגיע ל-35 מנדטים. נכון. אם חס וחלילה נגיע ל-30, אז יש 4 נשים. זאת אומרת, זה העניין, ה-6 נשים זה עד 35, זאת אומרת, יש 3 נשים במקום 30, 32 ו-35, שזה כבר באחרית הרשימה. מדוע? כי השיטה שנקבעה אמרה, הבטחת ייצוג לנשים, גברים חשבו שאנשים במילא נכנסות בהבטחת ייצוג, ולכן הם מראש לא סימנו נשים, ונשים רבו אחת עם השנייה וחיסלו אחת את השנייה. יושב פה אתמול אמיר אוחנה, אומר, הרשימה הזו היא רשימה לא טובה מבחינת הייצוג הנשי, ואני מתכוון להעלות את הדברים בפני נתניהו ולבקש לשנות את זה. יש לך לתקן את זה עכשיו? תקשיב, היא נהייתה יוזמה מאוד מאוד גדולה של עשרות ראשי ערים וראשי סניפים, באמת המובילים ביותר, שכתבו מכתב לנתניהו ואמרו, אנחנו מבקשים ממך, יש לך 5 שריונים, תוותר על הרשיונים הראשונים שלך, בוא תתקן, יש לך את הכלי לתקן את זה, תקדם את כל הנשים הרשימה, זאת אומרת, הראשונה מירי נשארת, אבל אחרי זה גלי תתקדם וגילי תתקדם, ובדרך הזאת שאתה מקדם את כל הנשים, אתה גם מקדם אותי ואת קטי, אתה מקדם את כל הנשים, אתה הופך, לפחות אתה מכניס עוד 2-3 נשים רציניות, אחריות פרלמנטריות טובות, ויש לך את הכלי לתקן את המעוות כבר עכשיו, זאת אומרת, יש זמן עד הגשת הרשימה, יש לך שריונים, במקום לשים אנשים אם יגיע עכשיו הרמטכ"ל לשעבר מלא, אבל אם לא מגיע כזה בן אדם, הדרך הכלי שלך לתקן את העיוות הזה הוא על ידי קידומם של הנשים הקיימות והכנסת נשים יושב ראש הליכוד עוסק בסוגיה הזאת? הרשימה, כמוני וכמו קטי, למקומות ריאליים. זה יכול לקרות אגב לדעתך? זה רק קשור לרצון טוב, זה יכול לקרות, זה הכלי שלו לתיקון המעוות, לא מאוחר מדי, ואני חושבת, אנחנו מפלגת העם. מפלגת העם צריכה גם לייצג את העם. העם, 50% ממנו נשים. המינימום זה לתקן את זה על ידי זה של להכניס נשים. אני גם עוד רוצה להגיד עוד משהו. אנחנו כולנו, כולם מדברים על השריונים שלו. אנחנו כולנו היינו 4 שנים, כמו שאומרים, במשמרת של החיילים, של הפלת הממשלה. כולנו תרמנו אותו דבר. זאת אומרת, כולנו עבדנו כגוש אחד להפלת הממשלה. מדברת את זה בהקשר של הצ'ופרים שצריכים לתת עכשיו לסילמן ולשיקלי. אני מכבדת את הצ'ופרים האלה. אני רק אומרת שמלבד הצ'ופרים האלה שהם תרמו, גם אנחנו כקואליציה מאוד מגובשת, תרמנו, נתנו את תרומתנו לאירוע הזה של הפלת הממשלה באותה צורה. זאת אומרת, אנחנו היינו מגויסים, 4 מערכות בחירות, וללא יכולת להשפיע בוועדות, בגלל שלא נתנו לנו להגיש חוקים כל התקופה הזאת, והיינו רתומים למאבק הזה. במאבק הזה היו את אלה שעזרו לנו דה פקטו, כמו סילמן ושיקלי, אבל היינו כולנו ביחד, וגם זה צריך להיחשב. ויותר מזה, נשים כמובן אפשר לתקן, ולא מאוחר מדי. טוב, מעניין מאוד הסיפור הזה, אני מאוד מקווה. אתה תומך ביוזמה? איזו שאלה. כן, מורן לפי ה... נשים קודם. אז קודם כל, נשים חשובות, אנחנו עוד פעם, אנחנו 50% מהעם, ויש מאבקים שזה מאוד מאוד חשוב שיהיו של נשים. חברת הכנסת ברק, אני חייב להגיד לך שלפעמים הדיונים האלה כבר מביכים אותי ב-2022. מביכים אותי ברמת, למה אנחנו מנהלים את הדיון הזה? אותי מביך המספרים, אותי מביך המספרים האלה שאנחנו רואים עכשיו. אני אומר, איך הגענו לזה שצריך לנהל דיון הזה? אגב, בערך 25 נשים במחנה השני, במרכז שמאל, רק עכשיו ראיתי את הייצוג הנשי של יש עתיד, כמעט חצי מהרשימה, כמעט חצי מהרשימה נשים, אולי אני ככה אצליח למצוא את זה. לא, את צודקת, יש שם בריצ'אצ'ים וכל מיני ערבובים כאלה, יש שם יושבת ראש מרץ, יושבת ראש מפלגת העבודה, ויושבת ראש הרוח הציבורית, שאני לא יודע איפה היא נמצאת, אבל... יש 11 נשים כרגע רק ביש עתיד, 11 נשים, כמעט חצי במנדטים מהליכוד, 11 נשים במפלגה היריבה. אוקיי, חברת הכנסת ברק? רק עוד מילה, בציונות הדתית יש בחמישייה הראשונה 2 נשים, בליכוד, האישה השנייה היא במקום 20, זאת אומרת, זה מה שאנחנו אומרים, תקדמו את הנשים, תתקנו, לא מאוחר מדי, אנחנו מפלגת העם, צריך, וגם הגברים ירוויחו מזה. נכון, תודות. תודה רבה.